פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת תולדות שנת תשפ"ב, עוסקת הפרשה בתחילתה בלידתם של יעקב ועשיו. עיקר הפרשה עוסקת ביעקב ועשיו, בתחילה בלידה שלהם לאחר 20 שנות הכרות, כמו שהתורה מספרת שיעקב נולד, יעקב ועשיו נולדו לאחר 20 שנות נישואים, כי יצחק אבינו היה בן 40 שנה כשהוא לקח את רבקה, וכאשר נולדו יעקב ועשיו, אומרת התורה, היה יצחק אבינו בן 60 שנה בלידת אותם. אז תחילת הפרשה עוסקת התורה בלידתם של יעקב ועשיו, ולאחר מכן ביום מותו של אברהם אבינו, כאשר היו יעקב ועשיו בני 15 שנה, מגיע עשיו מן השדה והוא עייף, והוא מבקש מיעקב אבינו, הליטני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. הסיבה שעשו התבשילים מהסוג הזה, כותב רש"י, כי זה היה ביום האבלות של אברהם אבינו, הוא נפטר לבית עולמו באותו יום, וחז"ל הקדושים אומרים שלקחו אותו מהעולם הזה 5 שנים לפני הזמן, כדי שלא יראה את עשיו יוצא לתרבות רעה, כיוון שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו, ואתה תיקבר בשיבה טובה, תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה. ואם הוא ראה את עשיו יוצא לתרבות רעה, אז שיבה טובה אין כאן. ולכן, מהסיבה הזאת, לקח הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו 5 שנים קודם, והוא נפטר בגיל 175 שנה, וביום האבלות שלו, עשו מאכלים עגולים, כמו ביצים ועדשים, וכאשר מגיע עשיו מן השדה והוא עייף, כמו שחז"ל אומרים בגמרא במסכת בבא בתרא, 5 עבירות עבר באותו יום, אחד מהדברים שהוא עשה, שהוא הרג את נמרוד, מבקש עשיו מיעקב, אל ייתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי. יעקב מנצל את הזמן הזה ומבקש מעשיו למכור לו את הבכורה. ויאמר עשיו, הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? ויאמר יעקב, וישבע לי כיום, וישבע לו, וימכור את בכורתו ליעקב. ויעקב נתן לעשיו לחם, ונזיד עדשים, ויאכל ויש, ויקם וילך, ויבז עשיו את הבכורה. אלה הפסוקים הראשונים בפרשה, שעוסקים בלידה של יעקב ועשיו. הנושא הבא של יעקב ועשיו מופיע בהמשך בחלוף 48 שנים, כאשר היה יצחק אבינו בן 123, הוא מבקש מעשיו ללכת לעשות לו מטעמים כדי לברך אותו לפני מותו. מה פתאום עכשיו לפני מותו? כידוע לכולם, יצחק אבינו נולד בחג הפסח, וחז"ל הקדושים אומרים שאדם מגיע לשנות הוריו 5 שנים קודם ו5 שנים אחר כך, הוא צריך לדאוג. והיות והגיע יצחק אבינו לגיל 123, אז הוא דאג, הוא לא היה אמור להיפטר בחג הפסח. למה? כי יצחק נולד בפסח, והקדוש ברוך הוא משלים ימיהם ושנותיהם של צדיקים, אז הוא פחד, אולי מחר הוא ימות, אז הוא ביקש לברך אותו. אז חז"ל הקדושים מביאים פרקי דרבי אליעזר, אמר לו, הלילה הזה אוצרות וטללים בו נפתחים, הלילה הזה מלאכי השרת אומרים שירה, לך תעשה לי מטעמים ואני אברך אותך. נו, וכאן מגיע רבקה שומעת וקוראת ליעקב אבינו וקבלת הברכות, והסיפור שקבלת הברכות, אם וייתן לך אלוקים, יטל השמיים, משמני הארץ, כל מה שיש לנו כאן מסביב, וזה בעצם המשך הפרשה וסיומה. הפרשה הזאת יש בה 106 פסוקים. מה המיוחד שאני מונה כאן את הפסוקים? כי באמצע הפרשה, לאחר שיעקב אבינו קנה את הבכורה, כשיעקב ועשיו היו בני 15, עוסקת התורה ב33 פסוקים. בסיפורו של אבימלך. 33 פסוקים, שליש מהפרשה, עוסקת התורה באדם שקוראים לו אבימלך. אומרת התורה, ויהי רעב בארץ מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם, וילך יצחק אל אבימלך מלך פשתים גררה. שואל הרמב"ן מיד במקום, למה צריך לציין את זה, מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם? הוא ירד לשם כי היה רעב, למה צריך לציין את זה, מלבד הרעב הראשון? אומר הרמב"ן, תדע לך שהנושא הזה של הרעב של אברהם אבינו, הנושא הזה לא ירד מסדר היום. כולם דיברו על הרעב הזה, זה היה עדיין בסדר היום, זה היה נושא לשיחה, והסיבה היא
כיוון שכולם דיברו על זה שהוא ירד למצרים וחזר בחזרה עשיר, אז הנושא הזה היה בראש סדר החדשות באותה תקופה. נקרא את הרמב"ן בפנים. והנכון בעיניי כי זה להגיד, כי היו זוכרים אותו הרב הראשון ומספרים עליו שבעבורו ירד אברהם למצרים, ואומר הרמב"ן, ועשה שם השם כבוד גדול, ועשה לו שם השם כבוד גדול, ולכן היה יצחק חפץ לרדת בדרך אבותיו לרד שם, עד שנאמר לו אל תרד מצרימה. הוא רצה לרדת למצרים, והקדוש ברוך הוא אמר לו אל תרד מצרימה, אתה עולה תמימה, ואין לעולה תמימה מה לרדת למצרים. הפלא הגדול על הרצון שלו לרדת למצרים. למה? כי כתוב כאן שרבקה הייתה עקרה 20 שנה, שואל רש"י, ולמה הוא לא לקח שפחה? כמו שלקח אברהם אבינו שפחה, למה הוא לא לקח שפחה? אומר רש"י, הוא לא יכול לקחת שפחה, כי הוא עולה תמימה. אז אם אתה עולה תמימה ואתה לא לוקח שפחה, אז למה אתה רוצה לצאת לחוץ לארץ? אתה יודע, אם זה עכשיו התגלה לך שאתה עולה תמימה, אז אני מבין שלכן אתה לא יוצא לחוץ לארץ, אבל אתה רואה שהוא גם לא לקח שפחה, כי הוא ידע שהוא עולה תמימה. אז אם הוא עולה תמימה, אז למה הוא עולה תמימה לא לקחת שפחה, והוא לא עולה תמימה לגבי חוץ לארץ? צריך להבין את הדברים, יש על זה כמה וכמה הסברים, אבל לא זה הנושא שלנו היום. הקדוש ברוך הוא בא אליו ואמר לו, אל תרד מצרימה, תשכון כאן, גור בארץ הזאת. וישב יצחק בגרר. יצחק יושב במקום שנקרא גרר, גרר זה אחוזה של הפלישתים בארץ ישראל. הסברנו שהפלישתים יש להם כאן מחוזות בארץ ישראל, היה להם את אשקלון ואשדוד ועזה, היה להם מחוזות בארץ ישראל, היה להם כמו שהערבים יש להם יפו ועכו, אז כך היה להם מחוזות בארץ הזאת, הם שלטו בתוך ארץ ישראל, והמלך של הפלישתים קראו לו אבי מלך, זה היה השם של המלך ששלט אז במקום שנקרא גרר. וישאלו אנשי המקום לאשתו, ויאמר אחותי היא, כי ירא למור אשתי, פן יהרגוני אנשי המקום על רבקה, כי טובת מראה היא. הוא הגיע לשם מיד אנשים, בינתיים לא אבימלך, אבימלך לא התעניין, האנשים בסביבה שאלו מי זאת האישה שבאה איתו, הוא אמר זאת אחותי, יפה מאוד, כי הוא פחד שיהרגו אותו. תשימו לב שיש הבדל ממה שקראנו בפרשת לך לך אצל פרוי. אצל פרעו הוא אמר גם לשרה, אם ישאלו אותך תגידי שאת אחותי. למה? אצל פרעה הוא פחד הרבה יותר, א' כי הם ערבים, וערבים שטופי זימה, חוץ מזה שהם שחורים, ואברהם אבינו היה לבן, היה לו פחד יותר גדול. אצל אבימלך לא היה כל הדברים האלה, הם לא היו שטופי זימה, וגם לא היה עניין כזה של לבנים ושחורים, לכן הוא לא היה צריך להגיד לה, הוא רק אמר להם זאת אחותי. בא הרמב"ן ושואל שאלה נפלאה, באותו דבר גם באוזניים לתורה, איך הוא יכול להגיד אחותי? הרי יש להם שתי ילדים איתם ביחד, יש להם את יעקב ועשיו. אם יעקב ועשיו הם כבר נולדו, הם כרגע בן 15, בן 17, בן 20, זה לא משנה כמה. רואים זוג איש ואישה עם שתי ילדים בני 17-18, ואתה אומר, מי זאת? זאת אחותי. ומה אלה הטרמפיסטים האלה? מה הם עושים כאן השתיים האלה? מה תגיד? אתה הולך איתם ברחוב, הרי יצחק אבינו הולך עם יעקב, ויעקב אומר, תעשה לי טובה, כנס פה, תקנה לי שולחון אורך. נו, אז ישו יודע, זה אומר לו, אבא, תקנה שולחון אורך. עשיו אמר, הלך עם אמא שלו, אמר, תעשי טובה, תקני לי קרטיב. פירוש דבר הזה, ידע שיש לזה ילדים. אז מה נעשה? כך שואל הרמב"ן. אומר הרמב"ן תשובה מעניינת מאוד. אומר הרמב"ן, הוא אמר כך, הוא אמר, תדע לך, שמי ששאל אותה מי זה הילדים, אז הוא אמר, זה ילדים שלי מאשתי הראשונה, וזאת באה לעזור להתאפל בהם. זאת אומרת, היא אחותו, היא באה לעזור לטפל, זה באמת ילדים שלו, מאשתו הראשונה, ואז הוא בא לטפל, כך אומר הרמב"ן, אם ישאלו אותו את השאלה הזאת, יש לו תשובה. טוב, עד כאן הגענו אל הפרשה, הפסוק שאנחנו רוצים לעסוק בו. והיא כי ערכו שם הימים, וישקף אבימלך מלך פלישתים בעד החלון, וירא והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. אבימלך יושב על יד החלון, ורואה מהחלון את יצחק אבינו מצחק את רבקה אשתו. העניין של מצחק צריך ביור, גם ברש"י, גם בחז"ל. מדובר כאן בשנות רעב, איך אפשר לצחק, בשנות רעב אסור לשמש מיטתו. את כל השאלות האלה כולם מאירים כאן, מה מונח כאן, אם זה היה ביום, איך אפשר ביום, כל השאלות האלה מאירים אותם. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת, אני רוצה להיכנס רק לעניין הזה. ויהי כי ערכו שם הימים וישקף אבימלך מלך פלישתים בעד החלון. רבותיי, מלך לא מסתובב בחלונות. בחלונות נחשבים אנשים משועממים. אנשים משועממים יושבים ליד החלון ומסתכלים כמה אוטובוסים עוברים וכמה כרכרות ומי קנה משהו. מלכים לא מסתובבים, אולי ראש ממשלה עכשיו כן יכול, אבל בעבר מלכים היו עסוקים מדי.
עסוקים מדי בשביל הדבר הזה, לא מסתכלים בחלונות. מסתכל בחלון, לראות, ערכו שם הימים. כמה ימים ערכו? חלפו, כותב ספר הישר, עברו 3 חודשים. 3 חודשים עברו. נו, 3 חודשים עברו, ואבימלך מסתכל בעד החלון. מה זאת אומרת? יצחק אבינו קרא דירה, קנה דירה מול הארמון שלו. זאת אומרת, הוא בא לגור מול הארמון, אין משהו אחר איפה יצחק אבינו יגור, רק מול הארמון של אבימלך. הדברים האלה לא מובנים לכאורה בדבר, בשכל אנושי פשוט. אמנם המפרשים אומרים כאן, שיות וחלפו כבר 3 חודשים, אז רמת השמירה של יצחק אבינו ירדה. כך הוא אומר פה כמדומני הרשב"ם. כותב הרשב"ם, לא נזהר מעתה כל כך שלא להתנהג עם אשתו מנהג אישות. מאחר שלא נתנו לב לגוזלה ממנו, אז הוא כבר, מה שנקרא, הוא כבר לא כל כך פחד, והוריד את רמת המתח. אבל בעצם הוא אומר, חלפו 3 חודשים, כך כותב ספר הישר, ואבימלך הסתכל בעד החלון וראה אותם מצחקים, ואז הוא קרא ליצחק אבינו ואמר לו, אשתך, אז איך אמרת אחותי וכולי. אלה הדברים. לפני שאני אמשיך הלאה, אני רוצה ברשותכם להתמקד בנושא הזה, כי זה הפתיח לנושא המרכזי שנעסוק בו היום. אני רק נפתח אולי ברש"י בפרשת כי תבוא. אומר רש"י בפרשת כי תבוא, שכל מקום שכתוב השקפה במקרא הוא לשון רע, כך אומרים חז"ל. חוץ מפרשת כי תבוא, שם נאמר השקיפה ממעון קודשך מן השמיים וברך את עמך את ישראל. וישקף השם על סדום, וישקף השם על מצרים, כל מקום שכתוב השקפה, זה השקפה לרעה. חוץ מהשקפה אחת, השקיפה ממעון קודשך, אדם שמביא ביקורים, ואומר מקרא ביקורים, אומר לקדוש ברוך הוא, השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך את ישראל. בכל מקום השקפה זה לרעה. טוב, אני רוצה ברשותכם להיכנס קצת להשקפה הזאת, ולהיכנס אליה, בגלל שיש עוד מקום אחד שמופיע השקפה. ההשקפה הבאה מופיע בשירת דבורה, בספר שופטים בפרק ה', שם מדובר שדבורה שרה, היא אומרת, בעד החלון נשקפה ותיבב אם סיסרא. האימא של סיסרא הסתכלה מעד החלון, היא לא מלכה, ותגיד, היא הסתכלה מעד החלון, רצתה לראות איפה הבן שלה בא. אבל הלשון הזה של בעד החלון נשקפה הוא לשון שהוא לא מצוי. אתה יכול להגיד, הסתכל מהחלון. אבל מה זה בעד החלון נשקפה? מה זה המושג הזה שנשקפה? כדי להבין את הדברים, אני רוצה ברשותכם להשתמש בדבריו הנפלאים של רבי אליהו לופיאן בפרשת השבוע. פותח לנו פתח, ובעזרת השם מזה נרחיב למהלכים רבים. כדי להבין את הדברים, נפתח בדברים שמביא רבי אליהו לופיאן בהקדמה לספרא דצניעותא. הוא מביא סיפור על הגאון מווילנה. ככלל, אין הרבה סיפורים על הגאון מווילנה. הסיפורים על הגאון מווילנה מועטים מאוד. שמעתי פעם שאחד מתלמידיו, מישהו שאל אותו, תגיד, תן לי סיפור על הגאון מווילנה. אז הוא שאל, איזה אתה רוצה, את הארוך או את הקצר? אז הוא אומר, לא, את הארוך. אם זה ארוך מדי, אז אני אקשר לך את הקצר. אז הוא אמר, אני אספר לך על הגאון מווילנה. הוא למד ולמד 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 ולמד. אז אומר לו, ומה הקצר? הוא למד. זה הקצר. רצית את הארוך, נתת לך את הארוך. אין סיפורים. הוא כל היום למד. אין שום סיפורים על הגאון מווילנה. הוא לא נסע בכרכרות ולא שום דבר. הוא ישב ולמד כל היום. הסיפורים שיש עליו, מה שנקרא, אפשר לאסוף אותם על אצבעות. אחד הסיפורים הידועים על הגרו, שהיה יהודי אחד בווילנה, שהיה חולה בגיל 97-8, נהיה חולה במחלת דלקת ריאות, אז לא היה, לא היה אנטיביוטיקה. כל מחלה כזאת זה גזר דינה מוות. טוב, בקיצור, הוא שכב במיטה, קדח מחום 40, חום 41 חום, קראו לרופא, הרופא בודק, אומר, רבותיי, תתחילו להגיד וידוי, תתחילו להגיד, ידע כמך, אדון עולם אשר מלך, תגידו אני מאמין, תשאירו שמה ישראל, זה עניין של שעות וזה גמור העניין. טוב, התחילו להגיד לאדון עולם ושמה ישראל, והרופא בודק, הוא אומר, אני שומע כבר את החיחורים, זה כבר יציאת נשמה, אפשר להתחיל להגיד שמה ישראל, השם או אלוקים. קיצר אמרו, בקיצור, הוא שוכב קודח מחום, ממלמל כל הזמן, והרופא כל כמה דקות, מי אומר, כן, כן, זה הולך לצאת עוד רגע, הוא כבר שומע שזה הולך לצאת. בקיצור, פתאום שומעים אותו אומר, אני לא הולך למות. החולה, או שרופא שמע את זה, הוא אומר, זה הזיות. זה סימן שהחולי יכביד מאוד. טוב, רבותיי, אמרו שם שמע ישראל וחזרו 7 פעמים, והבחור לא מת, מה יכול לעשות? לא.
אמרו, אבל זה הולך להיות עוד רגע, השאירו אחד במשמורת, אומר, אתה תגיד, אנחנו בארבע נחליף אותך. וככה עשו משמרות, תוך שלושה ימים הוא ברוך השם עברי. ברוך השם הזקן חזר לאיתנו. הוא חזר לאיתנו, שאלו אותו, לא הבנתי. הוא אומר, אני אמרתי לכם שאני לא הולך למות. הרופא הולך למות, אני לא הולך למות. אני בסדר גמור. אמר, מאיפה זה אתה שאתה בריא? הוא אומר, שהייתי ילד קטן, ישבתי בתפילה אחת ליד הגאון מווילנה. ישבתי לידו, והתיישבתי על הציצית שלו. ישבתי על הציצית שלו. הוא ניסה להרים את הציצית, ולא הצליח למשוך את הציצית, זה היה תקוע מלמטה. אז הוא דפק עליי, זה היה עוד לפני התפילה, הוא דפק עליי, אמר, ילד, אתה תחיה 100 שנה, רק תשחרר לי את הציצית. זהו. ככה אמר. אז אמרתי, הגאון מווילנה אמר לי, 100 שנה, אני 98, עוד שנתיים שום רופא שלא ייכנס פה. זהו. אז זה האחריות שלו. אלה הסיפורים שיש על הגאון מווילנה, מעטים הם הסיפורים. טוב, הפלא הגדול שבספרא דצניעותא, רבי חיים מוולוז'ין מביא סיפור. סיפור. מספר רבי חיים מוולוז'ין כך. הוא מספר שהגיע לווילנה אדם אחד, שהאדם הזה היה לו כוחות מיוחדים, שהוא ידע לספר על אנשים כל מיני דברים. היה עוברים אנשים לידו, אומר, אתה עשית עבירה היום כזאת וכזאת, אתה עשית עבירה כזאת וכזאת, הוא גם מצוות היה אומר, אבל מצוות זה לא אטרקציה. עבירות זה יותר אטרקציה. אז הוא אמר, אתה עשית ככה, אתה עשית ככה, ואנשים ברחו ממנו כמו זבובים. כל אחד ברח, אמר, עזוב, לא רוצה לפגוש אותו, איפה שראו אותו, הלכו בצד השני, או כיסו את עצמם בטלית עד הצד השני. בקיצור, כל הנושא דיברו בווילנה על הבן אדם הזה שיודע, צופה נסתרות, יודע ומדבר, בקיצור, חגיגה שלמה. אמרו את זה לגאון מווילנה. אמר הגאון מווילנה, תביאו אותו. טוב, כותב שם רבי חיים מוולוז'ין, תדעו לכם שהגאון מווילנה לא דיבר על עצמו. הפעם לא דיבר על עצמו, אבל לפעמים נודע לנו מדברים שהוא דיבר, נודע לנו איזה שהם פרטים. למשל, הוא אומר, פעם אחת ראו אותו בצער, משאלה אותו רבי חיים מוולוז'ין, למה הוא בצער? אז הוא אמר שבחלום גילו לו 2260 פירושים על הפסוק עלו זה בנגב. עלו זה בנגב. מתי? בשינה. כמה זמן השינה של הגרוע הייתה? כל הגרוע ישן שעתיים ביממה. בשעתיים האלה שהוא ישן, גילו לו 2260 פירושים. נו, אז שאל אותו רבי חיים, אז למה אתה עצוב? אז אומר, בבוקר כשקמתי, התחלתי לחשוב על הפירושים, וחשבתי על זה לפני ברכת התורה, והכל נשכח ממני. אז אומר, שם שמענו ממשהו שמה שמתרחש אצל הגאון מווילנה. טוב, אומר רבי חיים מוולוז'ין, יום אחד הגיע לשם, והבן אדם הזה דיבר עם כולם, סיפרו את זה לגרוע, אמר, תביא אותו. הביא אותו לפני הגאון מווילנה, הוא נכנס לגאון מווילנה, אומר, הרב, אתה רוצה שאני אדבר עליך משהו? הוא אומר, כן, מה יש לו לפחד? עבירות אין לו, מה יש לו לפחד? הגאון מווילנה פעם אחת נגע במוקצה. מה הוא נגע? מישהו אכל גרעינים או בוטנים, אני לא יודע מה, וקילף אותו והשאיר שם את הקליפות. השאיר את הקליפות והוא נגע בקליפה, זה מוקצה. הוא התעלף מזה שהוא נגע במוקצה. בקיצור, הוא התעורר ושוב ראה את הקליפה, הוא שוב פעם התעלף. אשתו ראתה שזה המצב, מה עשתה? לקחה את הקליפה ואכלה את הקליפה, אומר רבי אליהו, אני אוכל את הקליפות האלה, זה לא מוקצה, זה לאכילה. לא, אז הוא נרגע, ברוך השם, אנחנו נוגעים במוקצה, אנחנו לא מתעלפים, המוקצה מתעלף. אנחנו בצדר גמור, אז אין לו מה לפחד מעבירות. עבירות לא בלקסיקון של הגאון מווילנה. טוב, נפלא ביותר. אומר לו, בבקשה, תדבר. נו, מה יש לו להגיד על הגאון מווילנה? אמר לו אותו בן אדם, אמר לו, תשמע, אתה השבוע למדת פרשה סאזינו. נכון? הגאון מווילנה לא ענה לו. מימינך היה רשב"י, ומשמאלך היה הארי הקדוש. אלה אתם שלושתכם ביחד, למדתם פרשה סאזינו. כך אמר הבן אדם הזה. לא כתוב שהגאון מווילנה אמר לו, תסתלק מפה שקרן. לא, לא אמר לו שום דבר. שמע את הדברים, לא אמר לו, כן, לא, לא, שום דבר. הגאון מווילנה פתח את פיו ואמר, רבותיי, אני רוצה שתדעו. לכל בן אדם יש אפשרות לראות מסוף העולם ועד סופו. לכל בן אדם. אדם יכול לראות, לשבת פה ולהגיד לך מה עושה ההוא בממפיס, מהאוהיו. הוא יכול לשבת שם ולהגיד לך מה נעשה, הוא יכול לראות עכשיו עם ביידן אר. עד כדי כך. הוא יכול לראות את הדבר. בדרך כלל הוא יושן, אני מדבר על תוכל לדעת פרטים מתי הוא ער. ברוך השם, כל דבר, הוא יכול לראות כל דבר בראייה הזאת. אמר הגאון מווילנה, הכל אפשר, כולל בן אדם שנמצא 8 קילומטר מתחת לאדמה. רק תנאי אחד צריך שיהיה. שהוא יהיה מנותק מחיי העולם הזה, מנותק מחיי העולם הזה, וכל היום לומד. כל היום עסוק בקדוש ברוך הוא.
העיניים שלו חודרות לכל העולם כולו, לכל מקום. אין בזה בעיה, זה לא חוכמה גדולה כביכול. כל מי שבסך הכל לא אוכל ולא שותה ולא יושן, רק מה שנקרא המינימום של פת במלח תאכל או מים במסורה תשתה ועל הארץ תישן, אם אתה עושה כן וכולי, אם אתה עושה את זה וכל היום לומד, אתה יכול לראות מסוף העולם ועד סופו. האמת היא שהאדמור מסתמר, רבי יואל מסתמר לומד את זה מגמרה. הגמרה במסכת נידה אומרת הגמרה, שתינוק נמצא במאה אמו, אומרת הגמרה, הוא יושב במאה אמו, אוכל מה שאמו אוכלת, שותה מה שאמו שותה, בא מלאך ומלמדו את כל התורה כולה, ונר דלוק לו על ראשו, ורואה מסוף העולם ועד סופו. כך אומרת הגמור בנידה. אומרת הגמרה, וכשהוא יוצא, בא מלאך וסותרו על פיו, נותן לו מכה על הפה, הוא משכח את כל התורה כולה. שאל אדמור מסתמר, ומה עם הנר? לא כתוב שהוא נותן לו סתירה ועושה פו. לא כתוב, שאל אדמור מסתמר, ומה עם הנר? יש שם הנר, מה איתו? אמר אדמור מסתמר, הנר נמצא, הנר לא הלך הביתה, הנר נמצא. אם אתה מחזיר בחזרה את התורה שלמדת מפי המלאך, אתה מחזיר את כל התורה כזאת, אתה יכול להמשיך לראות מסוף העולם ועד סופו. יכול לראות מסוף העולם ועד סופו. רבותיי, לא צריכים להגיע לא לתנאים, לא צריכים להגיע לאברהם, יצחק ויעקב, כאשר יצחק אבינו ברך וראה, כאשר יעקב אבינו ברך את הקדים את משאשה לפני אפרים וראה. אני לא מדבר על מה שראו אבות הקדושים ומה שראו תנאים ומה שראו נביאים. אני מדבר בני דורנו, דורנו שלנו. לא צריך ללכת רחוק. בספר לרבי מאיר אבו חצירה יש ציור שהוא צייר בית בלונדון כמדומני, בית שלם ששם מוחזק איזה ילד אחד, הוא בחיים לא היה בלונדון, יש שם הציור שלו איך שהוא צייר, איך הוא ילד אחד החזיק אותו לדרישת כופר, ויש שם את הציור שלו, ציור נראים, תקראו את הספר על הבבא סאלי. הוא פעם נסע עם הנהג שלו וראה מסעית של קוקה קולה של משקאות, הוא אמר לו סמן לנהג שיעצור בצד, והוא חסם אותו, הוא עצר בצד ככה באיזה אתר פאניקה. הוא אומר לו, הנהג, מה אתה רוצה ממנו? הוא אומר, שייתן לי בקבוק שתייה. בקבוק שתייה? נו, הנהג עולה נהג, הרג יורד, אומר, מה אתה רוצה? הוא אומר, הרב פה רוצה בקבוק שתייה. מה אתה? בקבוק שתייה. כמעט התהפכתי עם המסעית של הקוקה קולה, בקבוק שתייה על הראש שלך. זה זרק אותו, דחה אותו. בסדר, לא רצה לתת, המשיך אחרי כמה קילומטר, הרכב התהפך, הוא נהרג על המקום. הנהג שואל אותו, מה זה? הוא אומר, הייתי מלאך המוות מעל המושב של המסעית. אמרתי, תן לי חסד, יעשה חסד אחד, יסלק אותו. הוא לא רצה לסלק אותו. אני לא ראיתי מלאך המוות הפעם, לא יודע איך הוא נראה, ובדי לא על מסעיות. הוא רואה, והוא דבר איך, יש מסע כזה שרואים, אני לא צריך להביא לכם ראיות, דברים נפלאים, לא צריכים להגיע רחוק בדורנו שלנו. דולי עולם ראו, רבי חיים קנבסקי בא אל הפעם יהודי אחד, בחור אחד, ואמר לו שהוא לא מצליח ללמוד כמו שצריך. אמר לו, חיים קנבסקי, בגלל שאתה אוכל בוסר בחולוב. כך הוא אמר לו, אתה לא תצליח ללמוד. אמר לו, מאיפה אתה יודע שאני אוכל בוסר בחולוב? אמר, שנכנסת, ראיתי על הפרצוף שלך גדי. גדי! אומר לו, מה זה גדי? לא תבשל גדי בחלב אמו. ראיתי את הפרצוף שלך גדי, ידעתי שאתה אוכל בשר בחלב. רבותיי, אנשים שלומדים את כל התורה כולה, אומר הגאון מווילנה, יכול לראות את כל העולם כולו ברגע. כל העולם כולו. עד כאן הדברים של הגאון מווילנה. רבותיי, באמר הגאון מווילנה, אבל כשם שיש במרכבת הקדושה, אדם שמגיע לקדושה כזאת, לפרישות כזאת, שאוכל את המינימום ושותה את המינימום וישן את המינימום ולומד את התורה על כלות הכוחות, רואה מסוף העולם ועד סופו, את אותו מרכבה יש גם לטומאה. אותה מרכבה יש לטומאה. שמה? אדם מסוגל לראות באמצעות הטומאה מסוף העולם ועד סופו. בלעם הרשע נמצא עם בהמתו ויודע דעת עליון. איך זה מסתדר? זה מרכבת הטומאה. יש דבר שנקרא מרכבת הטומאה. שכתוב בתורה וישקף אבימלך בעד החלון, אתה יודע מה זה וישקף אבימלך בעד החלון? חלון של מרכבת הטומאה. זה לא שהוא עמד בחלון והסתכל בחלון עם הקוקר בתריסים לראות מה השכנים מבשלים, לא זה הנושא. הוא ראה וישקף אבימלך בעד החלון, זה החלון של מרכבת הטומאה, והדברים מפורשים בזוהר. הסתגננות שלו, זה הוא הסתכל בעד החלון, נשקף אבת יבב אם סיסרא, זה לא שהסתכלה בחלון, הסתכלה בחלון של מרכבת הטומאה, זה מה שהסתכלה. טוב, לפני שאני אכנס, אני רק אומר יסוד אחד, ובעזרת השם נוכל מזה לפתוח את השיעור. ישנו פסוק שמופיע בכללות בפרשת כי תבוא. ייתן השם את מטר ארצך אבק ואפר, מן השמיים ירד עליך עד ישמדך. כותב הזוהר הקדוש, ייתן השם את מטר ארצך אבק ואפר, אבק זה אבי מלך, ואפר זה פרו. פשוט לא? אבק זה אבי מלך,
והפך לפרעה. יפה מאוד. עד כאן דברי הגרו. עד כאן דברי הזוהר. בא רבי מנחם מנדל משקלוב, תלמיד הגרו, הוא אומר, מה הפלא? מה פשוט מאוד? אבק בגימטריה כמה? 103. פרוי בגימטריה? 355. אבק בגימטריה 103, אבימלך בגימטריה 103. פרוי בגימטריה 355, האפר בגימטריה 355. אומר, אם ככה ייתן השם עליך את מטר ארצך אבק ואפר, אבק זה אבימלך 103, והוא פרוי זה 355, זה אפר. יפה מאוד. התחלנו להבין שאבק זה אבימלך. מה זה אבק זה אבימלך? אם אתה יודע מה למשל נאבק שרו של עשיו, נאבק עם יעקב אבינו, אומרת הגמרא בחולין צדיקה לויאבק איש עמו, אומרת הגמרא, מלמד שאלו אבק עד כיסא הכבוד. מה זה אלו אבק עד כיסא הכבוד? זאת אומרת שהמלחמה הייתה במספר שנקרא 103. 103, על זה התנהלה המלחמה בין יעקב אבינו לבין עשיו הרשע, לבין שרו של עשיו. על זה התנהלה המלחמה. במלחמה הזאת ויאבק איש עמו, במאבק הזה הגיע עד כיסא הכבוד. אותו אבק של אבימלך, אותו אבק של שרו של עשיו, זה אותו אבק שהגיע עד כיסא הכבוד. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בעזרת השם, נוכל להתחיל לבאר את הפרשה שלנו בסייעתא דשמיא. יצחק אבינו גר בגרר, ואחרי שברוך השם נודע שזאת אשתו, אומרת התורה, מה הוא עשה? הוא הלך וזרע בארץ ההיא, בשנה ההיא, מאה שערים ויברכהו השם. אומר רש"י במקום, בארץ ההיא, בשנה ההיא, אומר רש"י, בארץ ההיא, אף על פי שאינה חשובה כארץ ישראל עצמה, בשנה ההיא, ועל פי שאלה כתקנה, שהיה שנת רעבון, זרע ומצא פי מאה, מאה שערים הוא מצא, פילי פלאות. בא תפארת יונתן, רבי יונתן אבשיס, ושואל, למה הוא לא זרע קודם? מה הוא התחיל עכשיו, דווקא אחרי שנודע שזה אשתו, הוא זרע? אומר רבי יונתן אבשיס, אני אגיד לך מה, כתוב בחז"ל, שאדם מקבל ברכה בפרנסה דרך האישה. כי אדם בלי אישה שרוי בלא ברכה. הברכה באה עם אישה, אישה שיש לו הברכה באה, משם מגיע השפע. אז הוא אומר, ברגע שאמרו שהיא אחותו, אז היא לא אשתו. אם היא לא אשתו והוא עזרה, פתאום יצא מהשרים. יגידו, איך יצא מהשרים אם היא לא אשתך? הרי אין לך אישה. וכל השרוי בלא אישה שרוי בלא ברכה. אז איך יכול להיות שצא לך מהשרים? סימן שמה? שמה שזאת אשתך. אלא מה? אתה משקר אותנו. לכן הוא לא זרה. אבל ברגע שאבי מלך מה והודיע לכולם שמה? שזאת אשתו, וכל מי שיגע בה מות יומת, אומר עכשיו זה אשתי, אני יכול לזרוע, וימצא בשנה עם מאה שערים. כך כותב הספר תפארת יונתן, פירוש נפלא. טוב, מה קרה אחרי זה? לאחר שהוא מצא מאה שערים, התחילו לקנות אותו פלישתים, הפלישתים קינו אותו, מה הם עשו? וכל הבארות אשר חפרו עבדי אבי בימי אברהם אביו, סיתמו פלישתים, וימלאו מפר. למה משנה לנו במה מילאו אותם? אם באפר, בלוקים, חצץ או ביג'י בונד. מה אכפת לך ומה בילו אותם? סתמו! לא! תשמע, הסיפור פה זה עם אבימלך שקוראים לו אבק, והוא סתם את הבארות עם דבר שקוראים לו אפר. מי זה האפר? פרוי. פירוש דבר, יש פה סיפורים עם אבימלך ופרוי. זה הסיפור שמתנהל פה מאחורה, מאחורי הפרויקט הזה. ויאמר אבימלך אל יצחק, לך מעמנו, כי עצמת ממנו מאוד. מה זה כי עצמת ממנו מאוד? אומרים רבותינו דבר נפלא. אמר לו אבימלך, וזה ראיתי בספר שנקרא מגיד משרים של אבס יוסף, המלאך למד עם אבס יוסף, הוא אמר לו את זה. אומר הספר מגיד משרים, אמר לו אבימלך, לא יכול להיות שדרכך יורד שפע. לא יכול להיות, למה? כי אתה מידת הגבורה. מידת הגבורה זה צמצום. מידת החסד זה פתיחה. אתה בצמצום. לא יכול להיות שדרכך יורד שפע לעולם, זה לא יכול להיות. אלא מה? אתה לוקח מאיתנו את השפע, כי עצמת ממנו, מגיע לפלישתים, מגיע לגת, מגיע לגרר, כל השפע, והכל במקום שיגיע לכולם, יורד אצלך, אתה השם. מה הוא אומר לו? כי עצמת ממנו, אתה לוקח מאיתנו את כל השפע, אנחנו מקבלים כלום, אתה מקבל מהשערים, אנחנו מקבלים פייג, כלום לא, אתה מביא את הברוך, אתה מביא את הברוך, ככה אמר לו אבימלך. האם זה קיים? ודאי שזה קיים. גמרא במסכת ברכות מעשה בחסיד אחד, שהיא קניתתו אשתו בערב שני בצורת. מכירים את הגמרא שמה? חסיד אחד נתן דינר לעני בערב שני בצורת. דינר האחרון שהיה לו בבית, נתן אותו לארי, ומה קרה? מה קרה? אשתו רבה איתו, קניתתו אשתו, הוא עזב את הבית. בזמנים האלה היו כאלה דברים, ברוך השם דורנו שלנו, זה כבר לא קורה, שהיא קניתתו אשתו.
בדברים היה בעבר, לא... טוב, בקיצור, הלך ועזב את הבית. מה קרה? הלך וישן בבית קברות. ישן בבית קברות. מתי זה היה? בליל ראש השונה. אז מה הוא שמע? רוחות שמספרות זו עם זו, אומרת אחת לחברתה, כל מי שזורע ברביעה ראשונה, ברד מלכה אותו. מה זה ברוך השם, בסייעתא דשמיא. עד חנוכה הוא נשאר בישיבה, לא זז מהבית סמדר. שאמרו לו, למה אתה לא זורע? עכשיו בצורת, הוא אמר, עד סוף חנוכה, סוף תקופת הדינים, אני לא זורע. חכו הדינים, סוף חנוכה, נרות, אני אעשה את זה מדורה לפתילות, אז אני מתחיל לזרוע. כל מי שזרע, הכל הלך לאבדון. הוא זרע, ברוך השם הצליח, סייעתא דשמיא. מה קרה אחרי זה? הוא חזל שנה, אחרי זה הוא כבר לא רב עם אשתו, הוא לקח אותה, ישן איתה בבית קברות לבד. ברוך השם, הוא רצה לשמוע מה מתרחש, רוחות, הער, האם, הוא שמע עוד פעם את הרוחות, הצליח ברוך השם, מעל, שואל הספר מתנת חיים, מה זה? אמר פשוט מאוד, את הדינר האחרון שלו הוא נתן לעני, דינר אחד יש לו, נתן אותו לעני, הקדוש ברוך הוא יש לו מנה אחת של גשם, למי הוא נותן אותה? לאותו אחד שנתן את המנה האחרונה שלו לעני, נתן לו הקדוש ברוך הוא. אז הוא הוריד את כל השפע דרכו, כל השפע של החסד על העולם ירד דרך הסחיטת הזה. אומר אבי מלך ליצחק, עצמת ממנו את כל השפע שלנו, אתה מקבל. אז תלך מפה, תלך מפה, לא יהיה מאשרים, וכל אחד תקבל את המנה. יפה מאוד. אומר הספר מגיד משרים, מה קרה אחרי זה? אחרי שיצחק אבינו הלך משם, מגיע אבי מלך ופיחל צבר צבאו, ומה הם אומרים לו? בוא, רוצים לחוץ את חברית. מה אומר לו יצחק אבינו? מדוע באתם אליי? ואתם שנאתים אותי וגרשתם, הלכו לי מאיתכם, גרשתם אותי, אמרתם שכל השפע אני לוקח מכם, מה קרה? ראו ראינו כי היה השם עמך, ונאמר תהי נעלה בנותינו בינינו ונך, ונחת הברית, מה קרה? אומר התרגום יונוס המנוזיאל במקום, אתה יודע מה קרה? ברגע שגירשו את יצחק אבינו, הבארות התייבשו, כך הוא מביא, הבארות וכדנפק יצחק מגרר, התייבשן בערן, כל הבארות התייבשו, ואילני הון לא עבדו פירי, האילנות הפסיקו לתת פירות. פירוש דבר, ברגע שיצחק יצא, אז מה צריך לרדת שפע? במקום יצחק, במקום לרדת שפע, הכל נסתם. אין בארות לא נותנים מים, העצים לא נותנים פירות, אומר המדרש, אבי מלך קיבל צרת, באו ליסטים מזוינים ולקחו לו את הכל, חזל מביאים במדרש, צרות צורות הוא עבר. אז הוא הבין שמה? הוא הבין שלא הוא המוקד. לנטילת השפע, אדרבה, מה הוא? הוא מביא את השפע. אז רצו אליו, אמר, בוא נכרות ברית, אם אתה מביא את השפע, בוא נכרות איתך ברית. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אומרת התורה, גירשו אותו, והוא הלך לגור בנחל גרר. אומרת התורה, וכל הבארות אשר חפרו עבדי אביו, בימי אברהם אביו סתמון פלישתים. אברהם אבינו חפר בארות, כמה בארות אברהם אבינו חפר? כמה אברהם אבינו חפר? כמה חפר? שלוש. אברהם אבינו חפר שלוש בארות. זה מה שהוא חפר. איפה הוא חפר אותם? בגרר. שם הוא חפר אותם. מה עשו? סימון פלישתים. קבלו אותם באפר. יפה מאוד. אחרי שגרשו את יצחק אבינו, לפני שהוא יוצא מגרר, לפני שהוא יוצא, המסעית של ההובלה כבר לקחה את הדברים, הם כבר בדרך לגור בנחל גרר, מקום אחר לגמרי. מה הוא עושה? וילך משם יצחק, ואיך בנחל גרר וישב שם, וישב יצחק ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו ויסתמו פלישתים אחרי מות אברהם ויקרא להם שמות כשמות אשר קרא להם אביו. מה הוא עשה? לפני שהוא הולך הוא חופר להם את הבארות. מה אתה חופר להם את הבארות? הם סתמו את הבארות. מה הם אמרו? למה הם סותמים את הבארות? למה סותמים את הבארות? הם מפחדים שיבואו גייסות, אומר רש"י, מפחדים שיבואו שודדים, הם יהיו מחוץ לעיר, אם אין להם מה לשתות, הם ימותו בצמא. ככה יש להם בארות, ישתו שמה, והכל בסדר גמור, סתמו את זה. הולך יצחק אבינו ועושה חברת מקורות, הוא פותח להם את הבארות. אתה הולך משם, יישאר סתום. לא, הוא פותח את הבארות של אבא שלו, קורא להם את אותם שמות, והוא הולך משם. הוא מגיע לנחל גרר, מה הוא עושה? ויחפרו עבדי יצחק בנחל, בנחל גרר הם חפרו, ויצאו שם באר מים חיים. ויריבו רואה גרר עם רואה יצחק למור לנו המים, ויקרא שם הבאר עסק, כי יתעסקו עמו. יפה. ויחפרו באר אחרת, ויריבו גם עליה, ויקרא שמה סתנה, ויעתק משם, הלך למקום אחר, ויחפור באר אחרת, ולא רבו עליה. ויקרא שמה רחובות, ויאמר כי אתה הרחיב השם לנו, ופרינו בארץ. יפה מאוד. עד כאן הדברים. אז כמה בארות חפר יצחק? אחד קוראים לו עסק, השני סתנה, והשלישי חובות. יפה מאוד. אחרי שהוא גר בגרר, הוא עבר לגור בבאר שבע.
עבר לגור, למה הוא עבר לגור בשבע? נשאיר את זה כרגע. עבר לגור בר שבע. מה קרה בבר שבע? כתוב בפסוק, ויהי ביום ההוא ויבוא עבדי יצחק ויגידו לו על אודות הבאר אשר חפרו, ויאמרו לא מצאנו מים, ויקרש אותה שבעה, על כן שם העיר באר שבע עד היום הזה. אומר הספורנו, מה השתנה? גם קודם קראו לה שבע. אז אומר, קודם קראו לה שבה. למה? כי אברהם אבינו קרא על שם השבועה, שהוא נשבע לאבי מלך, הוא קרא לה שבה. עכשיו עשו אותו בסגול, שבע. על שם מה? על שם שבע הבארות. איזה שבע? שלוש של אברהם וארבע שלו, שבע, נפלא ביותר. אז מה יש לנו כאן? שבע בארות. תוצח שלהם, בארות, נפלא ביותר. רבותיי, מה הסיפור של הבארות? תראו כמה מקום סוחב הבארות הזה. חפר בארות, סתמו לו את הבארות, לקחו את הבארות, פתחו את הבארות. כל הזמן תוצח מסביב לבארות. מה זה? מה הבארות האלה? מה החגיגה של סביב לבארות? השלטונות לא חפרו בארות. לא היה להם מי ברק, יכולים לזה מי גיחון, כל החברות, ברוך השם, יש מי ברק, לוקחים ממך לפי קובים, מה אתה צריך? אברהם אבינו צריך לחפור? אברהם אבינו צריך לחפור? יצחק אבינו צריך לחפור? בארות? סתמו על שם אבא שלו, סבתא שלו, מה הסיפור פה מסביב לזה? אומרת התורה, תשמע, קראו לאחד עסק, השני סתנה, מה זה חשוב לנו? קראו לו עסק או שסק? מה אכפת לנו? איך קראו לזה? קראו, לא קראו, כן קראו שם, חפרו בארות. תראה איזה חגיגה יש לך מסביב לבארות האלה. תוצח שלם, אברהם חפר שלוש, אלה סתמו את זה באפר, הוא פתח עוד שלוש, עסק, סתנה, חרחובות, ועוד אחד עבר לבאר שבע וחפר עוד אחד, וקרא לזה שבע ולא שבע, זה לא השם השבועה, עכשיו זה השם הבארות. מה קרה? מה החגיגה הזאת? רבותיי, יש שישה אפיקים לבאר את הדברים. יש זוהר, יש מדרשים, צריך לקחת שישה שיעורים רק לדבר על הבארות. נו, אבל אין לנו שישה שיעורים, בקושי חצי שיעור נשאר לנו. אז אנחנו נלך היום בעזרת השם רק על אחד, אחד בלבד, אנחנו נבאר היום בסייעתא דשמיא. אני רוצה לפתוח בדברים שכותב רב יונתן אייבשיץ, בפרשת השבוע שלנו, בתפארת יונתן, וכותב רב יונתן אייבשיץ תירוץ יפהפה. כותב רב יונתן אייבשיץ, תדע לך שבארץ ישראל אין מים. ארץ ישראל היא ארץ בלי מים. תגיד לי מה, כתוב בפסוק, ארץ, נחלי מים, עיינות, תהומות, יוצאים בבקעה ובהר, איפה זה? כרגע זה בשוויץ. כרגע זה בשוויץ. בעזרת השם עוד מעט יבוא משיח צדקנו, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יוריד את השפע לעולם, הכל יבוא דרך ישראל, כל המים שאתם מכירים בשוויץ יבוא לפה. הכל יבוא לפה. שוויץ אתה הולך, יש לך נהרות בצד שאיפה שאתה הולך, זורם כל הזמן מים, מים ישר ממעיינות, אתה לוקח ברזייה, נותן לחיצה, יוצא לך מים ישר מהבאר שלמטה. ברוך השם, איזה שפע של מים. אתה הולך בכל מקום, שוויץ, אוסטריה, אירופה, הכל מלא מים, עיינות ותאומות, יוצאים, כן, בעזרת השם. מה שאתה רואה בשוויץ, העתק הדבק, הכל יבוא בחזרה לפה. כך כתוב בחזל. רבותיי, בארץ ישראל, מה יש לך בארות? מה יש לך פה? איזה כמה נחלים, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, יש לך בניאס, ברוך השם, בניאס, תלדן, ירמוך, כל מיני שמות נפלאים. יש להם מעיינות ותאומות. אחד נכנס לטבול באחד מהנערות האלו, מושפץ חצי שנה בגלל אכברת. ארץ מים, ברוך השם, ארץ של מים, איזה מים? אכברת יש לך. מלאריה אתה מקבל, נכנס לתוך המים האלה. אז איזה ארץ זאת? אומר רבי יונתן אייבשיץ, בארץ ישראל אין מים. אין מים! אתה רוצה ראייה? בוא נתן לך ראייה בזמן בי שני. אומרת הגמורה במסכת בו בקם דפנון. אומרת הגמורה, רב נחוניה חפר שיחים. רב נחוניה היה חופר בורות לעולי רגלים. רבותיי, עולי רגלים עולים מכל הארץ. באים מפה, באים מהצפון, באים מהדרום, מכל מקום בארץ. מה עשה רב נחוניה? צריכים לשתות. אז לא היה קיוסקים. מה עשו? חפר בארות. כל החורף התמלא מים, בקיץ הוא חיסה אותם אחרי פסח, ומי שעלה לרגל היה מרים אותם, מוציא מים, שותה, בא לשבועות, מרים, שותה, ממחמם את המים כמובן, אי אפשר ככה לשתות אותם, זה מים שעמדו הרבה זמן למקום, אבל הוא סד אותם בסיד וסידר אותם. אומר רבי לא נתן לבי שיש, מה פתאום הוא עשה את זה? למה הוא עשה את זה? אין מים, ארץ ישראל אין מים, זה לא שאתה בא, פותח, יש לך בארות, אתה מוציא אותם, אין מים. ככה אומר רבי לא נתן לבי שיש. אומר רבי לא נתן לבי שיש, בוא תראה דבר יפה. אומרת הגמרא שם בבובקמה, שהבת של רב נחוניה בן חפר שיחים, מה קרה לה? נפלה לתוך בור שלו. שלו, בור שהוא חפר, נפלה בתוכו. בור מלא מים! בור מלא מים, בלי ילדה שלא יודעת שחייה,
לא יודעת שום דבר, אין לה בקבוקי חמצן, היא לא אינה מצדדי צוללנים, אין לה כאלה שנפירונים, איפה מה? נפלה בתוך המים. מה עושים שבת נופלת בתוך המים? רצים למי? לרב חנינה בן דוסה. רב חנינה, הבת שוטה, רב נחוניה נפלה לתוך המים. הכל בסדר, תעזבו אותי. היא בסדר, אומר לה בסדר. היא במים, חיפשנו, אין אפילו בועה אחת, גלו גלו גלו, כמו בפנצ'ר שגלגל. אין כלום. היא לא חיה, היא מתה כבר. אומר, היא בסדר, תלכו הביתה. אחרי שאמרים, כבוד הרב, שעתיים במים, היא תמות, הרב, היא תמות. היא בסדר, היא בסדר. שעה שלישית באו, אמר, בשביל מה באתר? היא כבר חזרה הביתה. רצו מהר הביתה, ילדה בבית. רבותיי, רואים בעיני בשר? שאלנו איך רואים. הנה רב חנינה בן דוסה, אומר, ילדה בסדר, בתוך המים. והוא רואה שברוך השם שוחה ועושה תרגילים בהידרותרפיה. הכל בסדר. איך אתה רואה? הוא רואה. יש עיניים שרואים גם בתוך המים, לא צריכים להיות בגבוה. גם במים רואים עיניים. יפה מאוד. אמר, הכל בסדר גמור, לא לדאוג. מה קרה? חלפו 3 שעות, חזרה הביתה. באו כולם, אמרו לה, תגידי, איך יצאת את זה? אל תשאלו מי הוציא אותי. זכר של רחלים הזדמן לי וזקן מנהיגו. הגיע זכר של רחלים עם זקן רחוב עליו. אומר רשי, מי זה? מרשי, זכר של רחלים אילו של יצחק וזקן מנהיגו אברהם אבינו. רשי, רשי, בוא בקאמנון. שואל התיברת יונתן, מה פתאום בא אברהם אבינו ויצחק להוציא את הילדה? הוא היה פשוט מאוד. אם נחוניה חופר שיחים, כמו שאברהם אבינו ויצחק אבינו חפרו בארות, אז אותו דבר עושה נחוניה חופר שיחים. אם אתה הולך בדרך שלי, אז אני צריך להגן עליך. לכן יצא אברהם ויצחק ובאו להגן. על מי? באו להגן על הבת של רב נחוניה חופר שיחים. עד כאן הדברים של רב יונתן אבשיץ, נפלא ביותר. רבותיי, אומר רב יונתן אבשיץ, למדנו מכאן, שברגע שאדם מתעסק בדברים של אברהם אבינו ויצחק אבינו, אז הם באים להגן עליו. זה מה שכתוב כאן. הוא חופר שיחים, הם באים להגן. באו אחרי זה רב חנינה בן דוסה ושאלו אותו, כבודו, נביא או בן נביא? מאיפה אתה ידעת שהיא בסדר? אמר, לא נביא אני ולא בן נביא, הכל בסדר גמור. אלא כך אמרתי, דבר שאותו צדיק מצטער בו, ייקשל בו זרו? הוא חפר את הבארות בשביל עם ישראל, אז הבת שלו תטבע בבארות? מה פתאום, לא יקום ולא יהיה. אז אמרתי שהוא יצא החוצה, נפלא ביותר. בא רב יונתן אבשיץ וזורק פצצה, רבותיי, פצצה. אומר רב יונתן אבשיץ, אברהם אבינו ויצחק אבינו חפרו בארות, אתה יודע למה? כי הם ראו בעיני הבדולח שלהם, אמרנו שיש ראייה שרואים אותה לצדיקים שרואים. הם ראו שיהיה להם נכד שיזרקו אותו לבורות שיש בהם נחשים ועקרבים. הוא יוסף הצדיק שנפל לבור של נחשים ועקרבים. איך אפשר לחלץ בן אדם מבור של נחשים ועקרבים? אפשר דבר שעשה באותו צדיק ייקשל בו זרו. אם אברהם אבינו חפרו בארות בשביל עם ישראל, בשביל עולי רגלים, בשביל מה? לכולם עשו את זה. בשביל מה עשו את זה? עשו את זה שיהיה מה לשתות. אפשר דבר כזה שדבר שנסתער באותו צדיק כשל זרו? וראה אברהם, ראה אברהם אבינו ויצחק את יוסף הצדיק שעתיד להיזרק לתוך בור, אמר בוא נחפור בורות כדי להציל את יוסף הצדיק מן הבור. דברי רבי יונתן אבשיץ בפרשת השבוע. רבותיי, בשביל מה אברהם ויצחק קברו בורות? אתם יודעים למה? למה רב נחוניה חפר בארות? למה הוא חפר? לעולי רגלים. מה רצה אברהם אבינו? הוא רצה שאנשים יבואו אליו, אומר התפארת יונתן. הוא רצה שאנשים יבואו. למה יבואו אל אברהם אבינו? אם יגידו שיש שם באר, והבאר אפשר להשקות את הצון ולא עולה כסף, אנשים יבואו, כי אם אתה הולך לבאר של מה? של אבי מלך, שם משלמים אגרה על כל קילו של סרחות פלסטיק. פה אתה משלם כסף. מה? אברהם אבינו נותן הכל בחינם, הכל בסדר גמור, כולם רצו אליו. ומה עשה? באו אליו, לימד אותם לברך, ועשה הכל. איך קוראים להם? דבר מעניין מאוד. אברהם ושרה עשו את זה לעולי רגלים. כך הוא כותב. מה עולי רגלים קשור כאן? חשבתי פשוט מאוד. כתוב ברמב"ן, בפרשת שמואל, אומר הרמב"ן, שהאוהל של האבות כדין בית המקדש. כך כותב הרמב"ן. מה הוא כותב? ברש"י כתוב, ויביא האוהל יצחק אמו, וינחם יצחק, וינחם יצחק אחרי אמו. למה? אומר הרמב"ן, למה? אומר רש"י, כי בבית של אברהם אבינו היה ענן קשור, והיה ברכה בעיסה, והיה נר. מה זה? הנר כנגד המנורה, הענן כנגד השכינה שהייתה למעלה, ומה? והעיסה, זה לחם הפנים. פירוש הדבר, שאוהלם של אבות בחינה של בית המקדוש.
אברהם אבינו חפר בארות לעולי רגלים. לאיפה הם באים? לבית של אברהם אבינו. אם באים לבית של אברהם אבינו, זה בחינת עולי רגלים, כי הבית של אברהם אבינו היה בחינה של בית המקדש. אז הוא חפר לעולי רגלים, שרב נחוניה, חופר שיחים, חפר לעולי רגלים. אז מי בא? בא אברהם אבינו ביחד עם יצחק אבינו, אומר, אתה חופר בורות לעולי רגלים, אתה עושה מה שאנחנו עושים, אנחנו נגן על הילדה שלך. עד כאן הדברים הנפלאים של הספר תפארת יונתן. רבותיי, אלה הדברים. בואו נתחיל בסייעתא דשמיא להיכנס לתוך עומק הדברים. בא הרמב"ן במקום ואומר הרמב"ן, תדע לך שכל פרט, כל פרט שהתורה מדברת בתורה על מה שעשו האבות הקדושים, על השמות עסק ושטנה ורחובות, כל פרט שאתה קורא על האבות הקדושים, מילאו אותם באפר ולא בחצץ, אין פרט אחד שאתה קורא בתורה שאין לו שייכות משהו להסבר לדורות. כל דבר קשור לדורות. אומר הרמב"ן, נקרא את הדברים. אומר לך כלל, תבין אותו בכל הפרשיות הבאות. בעניין אברהם, יצחק ויעקב הוא עניין גדול, הזכירו רבותינו בדרך קצרה, ואמרו כל מה שירא לאבות סימה לבנים. ולאכן יעריכו הכתובים בסיפור המסעות, ובמה וחפירת הבארות, ושאר המקרים, ויחשוב החושב כאילו הם דברים מיותרים. מה זה משנה כמה בארות היה? 4, 7, 8? למה זה משנה לנו כל הפרטים האלה? תדע לך, כולם באים ללמד על העתיד, כי כאשר יבוא המקרה לנביא משלושת האבות, יתבונה ממנו הדבר הנגזר לבוא לזרו. דברי רמב"ן, פרשת לך לך, פרק י"ב, פסוק ו'. בא הרמב"ן בפרשת השבוע, ואומר הרמב"ן, ואין בפשוטי הדברים סתם, ויעריך הכתוב בעניין הבארות. מה זה? מה מונח בזה? יש בדבר זה עניין נסתר. כי בא להודיע הדבר העתיד, כי באר מים חיים רומז לבית המקדוש, אשר יעשו בניו של יצחק אבינו, ולכן הזכיר באר מים חיים, כמו שאמר, מקור מים חיים את השם. וקרא הראשון עסק על שם חורבן בית המקדש הראשון, שרבו רואי גרר עם רואי יצחק, אומרת הגמרא ביומא דף ט', אומר הכלי יקר, רבו הרועים, המלחמה הייתה בין מנהיגי ישראל, מלכות יהודה, מלכות ישראל, לכן נקרא בשם עסק. הבית השני נחרב בגלל מה? בגלל שנאת חינם. שנאת חינם בין כולם. אז איך קוראים לזה? שטנה. שטנה, שנאת חינם. הבית השלישי, בעזרת השם, מהו? רחובות, כי הרחיב השם לנו. הוא לא יחרב. למה הוא לא יחרב? כי הרחיב השם לנו, פרינו בארץ. אומר הרמב"ן, וכותב הכלי יקר ביתר הרחבה, נקרא את הרמב"ן בפנים, והשישית קרא רחובות, הוא הבית העתיד שיבנה במהרה בימינו. הוא יעשה בלא ריב ומצא, והקל ירחיב את גבולנו כמו שנאמר, וכי ירחיב השם את גבולך כאשר דיבר שהוא לעתיד, וכתוב בבית השלישי רחבה ונשגבה למעלה למעלה, ופרינו בארץ, שכל העמים יעבדו שכם אחד. מה למדנו מכאן? למדנו שהבארות הוא נושא שקשור לבית המקדוש. אומר רבינו בחיי, בוא תראה דבר מעניין מאוד, בית ראשון ושני שניהם נחרבו. למה? למה נחרבו? כי נעשו על ידי בני אדם, על ידי שלמה וקורש, אבל השלישי יהיה מעשה השם ויהיה בניין שמיים ולא ישלוט בו שום חורבן. לכן הבאר היחידה שמוזכר בשם השם זה הבאר השלישי, כי הרחיב השם הוויה לנו בארץ. מה פתאום מוזכר שם השם? אומר, בית המקדש הוא שלי, השלישי הוא שלי, אני מוריד אותו למעלה מהשמיים. אומר תוספות מסכת סוכה, אני מוריד אותו לבד. אם הוא נעביר אותו לבד הוא שלי. אומר רבנו בחיה, וכן תראה דבר פלא ומצאתי במדרש, וילכוד דוד את מצודת ציון, היא עיר דוד, שמואל ב' פרק ה', איך קוראים ירושלים? עיר דוד. ומפני מה נקראת עיר זאת על שמו של בשר ודם? ירושלים? מלכי צדק מלך שלם קרא לה עירה, קרא לה שלם, אברהם אבינו קרא לה עירה, מה אתה הקדוש ברוך הוא קרא לה? ירושלם. אז מה פתאום קוראים לה עיר דוד? וידוע לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שבשר ודם בנה אותה, ובשר ודם יחריב אותה. בשר ודם יבנה אותה ויחריב אותה. אז הוא נתן למקום הזה שם עיר דוד. אבל הוא אומר, לעתיד לבוא, לא תיקרא עוד יותר עיר דוד. אומר הפסוק בספר ישעיהו, פרק י' ד', וקראו לך עיר השם, ציון קדוש ישראל. איך יקראו לעיר הזאת? עיר השם, למה? על שם מה? על שם כי הרחיב השם לנו פרינו בארץ. הרחיב השם, הקדוש ברוך הוא אמר, אני מוריד את בית המקדש, בית המקדש הזה בשלמותו. רבותיי, למדנו מכאן. שחפירת הבארות של יצחק אבינו היא משמעותית לדורות. מתעסקים באברהם שחפר 3 בארות, מתעסקים ביצחק שחפר 4 בארות, זה לא דבר סתמי. האשכנזים יש להם תפילה של גשם, לפני שמתחילים לומר משיב הרוח ומוריד הגשם,
בשמיני עצרת, או בשמחת תורה, שזה ביחד עם שמיני עצרת כאן בארץ, אומרים תפילה, אומרים האשכנזים. מה הם אומרים? זכור הנולד בבשורת יוקחנה מעט מים, וסחת להורו לשפוך דמו כמים. הכוונה בעקדה, בעקדת יצחק. מה זיהר גמו לשפוך לב כמים, חפר ומצא בארות מים, בצדקו חון חשמת מים. מה? הוא חפר ומצא בארות מים, אטרקציה. יצחק אבינו חפר בארות מים. אז מה אטרקציה? הוא חפר בארות מים שהבארות האלה הם כנגד בית המקדש. הוא חפר בארות כנגד עסק וסתנה ורחובות, כי הרחיב השם לנו, פרינו בארץ. כל זה מכוון למה? הכל מכוון לבית המקדש, וזו המעלה הגדולה של חפר בארות מים ומצא מים. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נתחיל לאט לאט לסגור את הקצוות בסייעתא דשמיא. מצאנו עוד אחד שהיה לו באר, אבל הוא לא חפר אותה. הוא רק גלגל את האבן מעל פי הבאר. מי זה? יעקב אבינו, פרשת שבוע הבא, פרשת ויצא. יעקב אבינו מגיע לחרן. הוא מגיע לחרן, אומרת התורה, אחרי שהוא ישן, איפה? בהר המוריה. הוא ישן והראו לו הקדוש ברוך הוא, הראה לו את החלום, ואמר לו, אל תפחד, אני איתך ביחד, אין לך מה לפחד. ויאמר, עד ששוכב עליה לך, אני תלך ואשיבותיך על אדמה הזאת, כי לא אסופך, אל תדאג, תלך, הכל בסדר. יפה מאוד. אומרת התורה, וישא יעקב רגליו, וירך עשה בני קדם, ויער, והנה באר בשדה, והנה שלושם שלושה את רצון רובצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, ואבן גדולה על פי הבאר. שואל הרמב"ן שאלה פשוטה, מה אכפת לך כמה את רצון היה שם? מה השאלה למזומן? אם יש שלושה או שתיים, למה זה משנה לך? היו שלושה, את רצון, אם הם רופצים או עומדים. מה כל הפרטים האלה כל כך חשובים לנו, שהתורה מספרת אותם? הוא מגיע לבאר, והגיע לבאר, עם שלושה את רצון או שבע את רצון. מה כל הפרטים האלה נחוצים לנו? שואל הרמב"ן. הרמב"ן ממשיך באותו דרך. ולרבותינו במדרש יש להם סוד לגבי העתיד. שמה? שהתורה מספרת לך איך הוא נכנס, ולא נאספו הדרים רק שלושה מהם, הוא בא שהאבן על פי הבאר, והדרים שומרים לה, וכל העניין המסופר פה מה? להודיע שיצליח בדרך הזה ויצא מנו זרע, זוכה לרמז הזה. כי מן הבאר ירמוז לבית המקדש, וגימל את רצון הם גימל עולי רגלים. כי מן הבאר ההיא ישקו הדרים, שמשם שובים רוח הקודש בשמחת בית השואבה. הבנתם? יעקב אינו מגיע לבאר, מה הוא רואה? שלושה הדרים, מה זה הבאר הזאת? אומר לנו הרמב"ן זה בית המקדש. בית המקדש ומה? במשכן, מה? שלושה הדרים, מה זה? שלושה רגלים, נפלא ביותר. יוצא רבותיי שבית המקדש של יעקב אבינו, הוא הבית השלישי שהוא מגלגל את האבן מעל פי הבאר, הוא כנגדו, נפלא ביותר. אומר רבנו בחיי, בכל אחד מהאבות נמצאו בארות, ובכל מהאחד מהם נרמז העתיד, כי הבאר רומז לבית המקדש, ששם תצא תורה של משלה למים. אז כמה בארות יש לנו? כמה בארות? אברהם שלוש, יצחק שלוש, ועוד אחד בבאר שבע ארבע. אז כמה? שבע, על כן קרא באר שבע. אומר החסם סויפר, ושבע בארות רומזים לשבע תחנות של בתי המקדשות. איפה? אוהל מועד במדבר, אחרי זה היה בגלגל, אחרי זה בשילו, אחרי זה בנוב, אחרי זה בגבעון. חמש, בית מקדש ראשון ובית מקדש שני. איפה השלישי? יעקב אבינו מגלגל את האבן מעל פי הבאר, זה הבית השלישי. אף אחד לא רב איתו, הוא ניגש ומגלגל, כל הרואים שלושה רגלים. זה הבית השלישי. עצמאות! נפלא ביותר. רבותיי, יש לנו עוד אחד. מי יש לנו עוד אחד? משה רבינו. משה רבינו מגיע למדיין, מה הוא עושה? וישב על הבאר. מה עם הבאר שלו? אין יותר, אחרי בית מקדש שלישי, אין יותר בתי מקדשות. אומר המדרש, שלושה נזדווגו להם זיווגיהם על הבאר. שלושה מצאו שידוך על המים. אליעזר, ליצחק אבינו, יעקב אבינו, הגיע, ראה את רחל, ומשה רבינו מצא את ציפורה. שלושתם על הבאר. אומר המדרש וישב על הבאר, אומר המדרש, קלת דרך אבות. מה זה קלת דרך אבות? קלת דרך אבות, יושב, מה קלת אבות? אומר המתנות כהונה, כלומר, קיבל ונהג בעצמו דרך אבות, שבחרו ישיבתן על הבאר. אם נמשיך את הרעיון של רבינו בחיי, שמה, שהבארות רומזים לבתי המקדש, סימן שמה, סיגן שגם מוישה רבינו עניין של בית המקדוש. והשאלה איפה רמוד לבית המקדוש? אומר בעל הטורים, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, מן הבאר העדרים, מן הבאר הישקו העדרים, אומר לטורים, גימטריה מוישה.
איך הגיע פה מוישה עכשיו? כבר יש לך ברוך השם בתי מקדשות, ברוך השם סידרת כבר, יש לך נוב וגבעון וגלגל, כבר סידרת את השבח, חתם סופר סידר לנו את זה. נו, אז מה? מה הגיע מוישה רבינו? טוב, רבותיי, בעזר השם, בוא נלמד יסוד נפלא ביותר, דיברנו עליו לפני כמה שנים, אני רק חוזר עליו עם תוספת יפה פייה בסייעת הדשמיה. אומרת הגמורה בפסוכים דפי חית מד יכתיב, והלכו גויים ואמרו לכו נעלה אל הר השם, אל בית אלוקי יעקב, לא כאברהם שנאמר בו הר שנאמר בהר השם יראה, ולא כיצחק שכתוב בו שדה, אלא כי יעקב שכתוב בו בית. מה כתוב? אין זה כי אם בית אלוקים. יפה מאוד. עד כאן הדברים. פירוש לדבר שמה? שלא כמו אברהם ולא כמו יצחק, אלא כי יעקב שנקרא בית. אין זה כי אם בית אלוקים. המהרי מבלז פגש את רב אלחנן וסרמן במקום שנקרא מרינבד, ואמר לו בפרשת ויסחנן, ואמר לו רב, תגיד משהו. אמר, אני אגיד לך חידוש, החידוש הזה מצאתי אותו השבוע במגלה עמוקויז, את חלקו מצאתי במגלה עמוקויז בפרשת וייצא. אמר לו, תראה דבר נפלא, אני רוצה להסביר את הדברים בשפה שלנו, אני מקווה שאני אסביר את הדברים, כי הדברים קשים מאוד להבנה, אבל נעשה אותם הכי נמוך. כתוב במשנה במסכת אוקצין, אוקצין, המשנה האחרונה באוקצין, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק שהעולמות, שנאמר להנחיל אוהבי יש ועצותרם המלא. יפה מאוד, אני חושב שזה המשנה היחידה באוקצין שלומדים פה. אוקצין זה רק, טוב, בכל אופן, זה מה שכתוב. מה זה שי עולמות? מה זה שי עולמות? שי עולמות, אתה לא יודע מה זה שי עולמות? זה שי עולמות, נכון? אתם צודקים. בא הזוהר הקדוש פרשה סטרומה, אומר שי זה חיבור של שתי מילים. מה המילים? שמאל, ימין. יפה מאוד. הבנתם? זה שי עולמות. כמה זה שי? 310. אומר הזוהר הקדוש, צריך לחלק 310 לשלוש. למה לשלוש? יש לך שלושת האבות. שלושת האבות יוצרים שי עולמות. אם אתה מחלק 310 לשלוש, כמה קיבלת? 103 ושליש. יפה מאוד. 103 ושליש. אם אתה מחבר 2, כמה יוצא לך? 206 ושתי שליש. אז זה 207. אומר הזוהר הקדוש, פרשה סטרומו, 207 אור, אור בגימטריה, זה בסמי קדוש בעצם. למה בסמי קדוש? הגמור בו בבשרי דף דלת, אתה קיבית אורו של עולם, אתה תבנה אורו של עולם. אז זה אור, עם אורדוס, מה שמופיע שם בגמרא. נפלא ביותר. רבותיי, אני אומר, אני אנסה להסביר את הדברים, לא שאני יודע מה אני אומר עכשיו. בכוח הטוב יש 207, לכוח הרע יש 103. כך כותב הזוהר הקדוש, כך מביא המגלה עמוקס בפרשת ויצא. על מה הוא מביא את זה? אמר יעקב, אכן יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. מה זאת אומרת יש השם במקום הזה? שם הוא גילה שיש שי עולמות, ואנוכי לא ידעתי. מה זה שי עולמות? במקום הזה של בית המקדוש יש שי עולמות, זה מחולק לשלוש. יש בית ראשון, בית שני, בית שלישי, אז זה מחולק לשלוש. כמה כל אחד מהם תופס? 103. פירוש דבר שכל אחד, כל כוח כזה הוא 103. חסד הוא 103, וגבורה 103, ותפארת 103. כך כותב גם מגל העמוק את פרשת ויצא על הפסוק, אכן יש השם במקום הזה. רבותיי, למדנו כאן יסוד. אומר הזוהר הקדוש, 207 זה הימין, 103 זה השמאל. זאת אומרת מה? 207 זה הכוחות הטובים, זה הכוח הטוב והכוח החזק, 103 זה כוחות הטומאה שצריך להכניע אותם לכיוון הקדושה. כשאתה מכניע אותם ואתה מקפל אותם, אתה מקבל שי עולמות. איך מכניעים אותם? אז זה זוהר, תלמדו זוהר פרשת תרומה, השבת נכנסת ב4:30, תיקחו זוהר פרשת תרומה, תתחילו ללמוד אותו, בעזרת שמוצאי שבת תתקשרו, תגידו לי מה התוצאה שהגיעה בסוף. בכל אופן, זה היסוד שמופיע בזוהר פרשת תרומה, למדנו נפלא. זאת אומרת שימין הוא 207 ושמאל הוא 103. לא משנה אם אתה ימין שעברת לשמאל, 103 זה הכוח של הרע, כל מי שמצטרף לשם מצטרף לסתרה אחרא. אז ה-103 מצטרף לסתרה אחרא, גם אם הוא ימין שעבר לשמאל. אז אם הוא חבר לשמאל, אז הוא חלק מהסתרה אחרא. זה הכוח הזה. כמה זה 103? 103 זה אבק. 103 זה אבק.
עם 103 זה אבק ברוש דבר, זה אבי מלך. אבי מלך שייך ל-103 של הסיטרא אחרא, של אבק ואפר מן השמיים, זה הצד של שמאל, שהוא הצד של הסיטרא אחרא, בצד השני של המרכבה של הטומאה. עם אלה הדברים רבותיי, נתחיל את השיעור. כשהקדוש ברוך הוא בנה את בית המקדש, אמר המהר"י מבעלז, במקור הדברים אמרנו כבר, כתוב בקדמונים, הקדוש ברוך הוא ברא את הקיר הראשון. איך הוא ברא את הקיר הראשון? כאן יש מחלוקת. חלק אומרים הוא ברא את זה בשם שנקרא חסד אל. חסד נותן לנו 72, אל נותן 31, 31 ועוד 72 נותן 103. חלק אומרים לא, הוא לקח את הקורבנות שעלו לריח ניחוח לשם, ומזה הוא בנה. איזה קורבנות עלו לריח ניחוח לשם? אדם הראשון הקריב קורבן, נכון? הקורבן הראשון, אדם הראשון, עלה לריח ניחוח לשם. מה עלה לריח ניחוח? לא היה עבודה זרה בעולם. לא עבודה זרה, לריח ניחוח. הפעם השנייה שעלה לריח ניחוח, אצל נוח. הקדוש ברוך הוא הרחיב את כל העולם כולו, לא היה כלום בעולם, עלה לריח ניחוח. זה אנחנו אומרים, בערבה להשם מנחת יהודה וירושלים, כימי עולם וכשנים קדמוניות. אדם ונוח. אומר רבי נחל מיכל משגלוב, מזה הוא בנה את הקיר של בית המקדש. למה? כי אדם בגימטריה 45, ונוח בגימטריה 58, 58 ועוד 45, כמה נותן לך? 103. השאלה מאיך בנו אותו, העיקר הוא בנה אותו. יפה מאוד. בא אברהם אבינו והוסיף קיר אחד. איך הוא קרא לקיר הזה? קרא לו בשם הר. קרא לו הר. כמה זה הר בגימטריה? 205, מה חסר? אחד, זה הכולל. לוקחים את המילה עצמה, זה 206. 206 כמה זה? זה פעמיים? 103. אז אברהם ברא את הקיר השני, שזה כבר 103 נוסף, על 103 של הקדוש ברוך הוא, הוסיף עוד 103, כמה יש עכשיו? 206. בא יצחק אבינו, עשה את הקיר השלישי. איך הוא קורא לקיר השלישי? שדה. כמה זה שדה בגימטריה? 309. אז הוא את הקיר השלישי, הוא הוסיף על זה עוד 103. אם הוא הוסיף עוד 103, איך קוראים לזה? שדה. בא יעקב, הוסיף את הקיר הרביעי, הוסיף על זה עוד 103. כמה זה 309 ועוד 103? בית, 412. אז הוא קרא לזה. אז הקדוש ברוך הוא עשה קיר ראשון, 103. אברהם אבינו הוסיף קיר נוסף, קוראים לזה הר. יצחק אבינו הוסיף קיר נוסף, קוראים לזה שדה. כמה זה שדה? 309. ויעקב סגר אותו, מה? קוראים לזה עכשיו? בית. זהו, ברוך השם, בית המקדש סגור. מה חסר? גג חסר. מי בנה את הגג? אומרת התורה בפרשת ואת חנון ואת חנן אל השם ואת ההיא למור. שואלים חז"ל, כמה תפילות התפלל משה רבינו? כמה הוא התפלל? 515. למה 515? אומר משה רבינו, ריבונו של עולם, אומר המגל לעמוק, תן לי להיכנס בפנים. אומר למה? אני צריך לשים את הגג. יש ארבע קירות, תן לי לשים את הגג. מה חסר? עוד 103 אחד. מה אתה שייך לגג? אומר, אני הייתי בבאר. איפה היית בבאר? במדיין הייתי בבאר, אני גם שייך לבית המקדש. תן לי לשים את הגג. כמה שייך לגג? עוד 103 על כמה? על 412. 412 ועוד 103, כמה הגעת? 515. והתחנן אל השם והיית אל למור. 515 תפילות. בשביל מה? כדי לשים את הגג של בית המקדוש. אם ככה למדנו, שהמספר 103 נמצא אצל כל אחד מהאבות, שמה? להנחיל אוהבה יש ואותותיהם המלא. מה זה יש? יש פירוש הדבר, ימין ושמאל. האבות הקדושים לקחו ליש, כי לקחו גם את השמאל אליהם. לקחו את השמאל וקיבלו דבר מלא. אם ככה פירוש הדבר, משה רבינו קלט דרך אבות. מה זה קראת כרך אבות? הוא למד מאותה דרך שלהם להוסיף. מה להוסיף? להוסיף כוח נוסף לבית המקדש, על ידי זה שהוא התפלל 515 תפילות וישב על הבאר, ובזכות הבאר שהוא בית המקדוש, זכה לשים את הגג לבית המקדוש. עם אלה הדברים, אומר הספר אורי ואישי, דבר נפלא ביותר. רבותיי, אבימלך הוא 103 של מרכבת הטומאה של וישקף אבימלך בעד החלון. מה הוא רוצה? הוא רוצה לטמא את אברהם אבינו. אז מה הוא עושה אצל אברהם אבינו? לוקח את אשתו ומנסה לטמא אותו. רבותיי, מה זה אשתו? אשתו זה בית המקדוש. מה זה אשתו? מה היה האוהל של האבות הקדושים? מה היה האוהל שלהם? מה אומר הרמב"ן? אוהל שלהם מבחינת בית המקדוש. זה הבית, ענן קשור, נר דלוק, כי ברכה ביצה זה בית המקדש. אז מה הוא הולך לגעת? הוא הולך לגעת בבית המקדש, הולך לטמא את בית המקדוש. הולך לטמא את אברהם אבינו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לא נתן לו לטמא. לא נתן לו לטמא. אתה לא תיגע בה.
נגע לגעת הוא נגע, אבל לא יותר מזה. מעשה ידיים היה. מה הוא אומר? בוא נשאול, למה, אנוכי הצדיק, מה? הגוי גם צדיק תעבור, אני צדיק. צדיק, לא הייתי אומר, בסוכה לא הייתי שם אותו. צדיק יכול להיות, אבל לא בסוכה. אבי מלך הוא לא סתם בן אדם. אבי מלך הוא מרכבה לתומה. עכשיו נבין מה הקדוש ברוך הוא כל כך כעס על אברהם אבינו, שהוא קראת איתו ברית. עם מי אתה קוראת ברית? עם מי אתה קוראת? עם מרכבה לתומה אתה קוראת ברית? עם מי אתה קוראת ברית? כל מה שקרה כתוצאה מזה, הכל בגלל שקראת ברית עם אבי מלך. רבותיי, בעד החלון נשקפה, מה זה בעד החלון נשקפה? והתייבב אם סיסרא, זה אותו חלון של מרכבת התומה. זה היסוד הגדול כאן. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו, שכל הפרשה הזאת במה עוסקת? עוסקת בעניין של בתי המקדש. ייתן השם את מטר ארצך אבק ואפר מן השמיים. מה זה אבק? אבק זה אבי מלך. מה זה פרעה? זה האפר. אלה שני הדברים האלה. פרעה לקח את שרה וניסה לתמד בית המקדש. אבי מלך לקח את שרה וניסה לתמד בית המקדש. ומה קרה עכשיו? עכשיו מגיע יצחק אבינו, הוא מנסה לתמה אותו. הוא לא תימה אותו בידיים, אבל נוסע לתמה אותו באמצעות ראייה של וישקף בעד החלון. הכוח של יצחק אבינו, מהו הכוח? הוא כוח של ראייה. למה? אשר יאמר היום בהר השם יראה. הוא ראה את השכינה בשעה שהוא שכב בעקידה, והסתכל למעלה, מה הוא ראה? ראה את השכינה, זה אחד הסיבות שהוא התעבר, כיוון שהוא הסתכל בשכינה. כל עולת ראייה באה בכוחו של יצחק אבינו. זה הכוח, רבותיי. אם ככה למדנו מכאן, שהיסוד של המאבק כאן עם הבארות, על מה נעשה? הוא נעשה על מלחמה שבין קדושה וטהרה. כאשר רצה אבי מלך לפגוע בקיר של אברהם, וניסה לפגוע בקיר של יצחק, אל יעקב הוא לא הגיע. הוא לא פגש את יעקב. למה הוא לא פגש? יעקב הלך לחרן, אבי מלך כבר מזמן מת. אז מה, את מי הוא שלח? הוא שלח את שרו של עשיו. עם מי נאבק שרו של עשיו? עם יעקב אבינו. למה? כדי לפגוע לפחות בקיר של יעקב אבינו. ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מה אומרת הגמרא בחולין צדיק א', מה זה ויאבק? מה זה ויאבק? שהעלו אבק עד כיסא הכבוד. איזה אבק מעלים עד כיסא הכבוד? שניים חיים אבק עד כיסא הכבוד. זה לא מלחמה עם אבק, זה לא התאגרפות. זו מלחמה בין כוחות הקדושה לכוחות התומה. יעקב אבינו, יעקב אבינו שיא הקדושה, יעקב אבינו שנאמר עליו כוחי וראשית אוני, שיא הקדושה שיכולה להיות, יעקב אבינו ששם את אפרים לפני מנשה, כי הוא רואה מה יצא מאפרים יותר מה שמנשה. כל הכוח שלו זה ראייה לדורות מהכוח של הקדושה של יעקב אבינו. מגיע שרו של עשיו, שרו של עשיו בא להיאבק עם יעקב אבינו. איפה? שיעקב אבינו חוזר בחזרה בדרכו לבית המקדש, חוזר בחזרה לבית אל, במקום שהוא שם אבן ויצק עליה מצבה ואמר, אני אחזור בחזרה, האבן הזאת ששמתי מצבה יהיה בית אלוקים, וזה שער השמיים. מגיע שרו של עשיו, ומה עושה? מנסה לטמא באמצעות אבק כוח 103, לטמא אותו, את בית המקדש, ולהגיע לשיא התומה שישנה. עם אלה הדברים, רבותיי, למדנו מה היסוד הזה, שעתיד הקדוש ברוך הוא להתיר כל צדיק שי עולמות. מה זה שי עולמות? זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן בבריאה לכל אחד ואחד. שי עולמות, שי כוחות. הכוח שלנו לקחת 207, זה הכוח של אור של בית המקדש, לקחת את כוחות התומה, למעט בעניינים של גשמיות, ולהפוך יותר לרוחניות. ככה נכניע את הכוח של 103 של התומה, ונכניע אותו לקדושה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו יכולים להבין למה התורה כתבה 29 פסוקים בפרשת ויירו, 33 פסוקים בפרשת השבוע, 62 פסוקים מקבל אבי מלך בתורה. רבותיי, פרשת ניצבים 40 פסוקים, פרשת וילך 30 פסוקים, פרשת האזינו, שירת האזינו 52 פסוקים. אדון אבימלך מקבל 62 פסוקים בתורה. מה קרה? מי זה הפציינט הזה? 62 פסוקים. מה התשובה? התשובה היא, הוא מייצג את כוחות הסטראחה. הוא מייצג את וישקף אבימלך בעד החלון, את כוחות הרע. המלחמה שישנה בין כוחות הרע לכוחות הטוב, זאת המלחמה שמתנהלת כל הזמן בין אברהם אבינו, בין יצחק אבינו לבין אבימלך. זו המלחמה ששרו של עשיו בא ונסה לתת מכה ליעקב אבינו בכף הירך. העלו אבק עד כיסא הכבוד. עם אלה הדברים, זה היסוד של המלחמה. רבותיי, סיימנו היום את חודש מרחשוון. הבני סוסחור כותב, אני קיוויתי עד היום בשעה 4:45 שהוא אוטוטוט מגיע המשיח. כי הבני סוסחור כותב שהזמן המסוגל לבניין הבית השלישי זה חודש מרחשוון. כך הוא כותב. למה? כי
כי ברגע ששלמה המלך גמר את בית המקדש, מתי זה היה? כתוב בפסוק שהוא סיים אותו בירח שנקרא ירח בול. כך כתוב, מה זה ירח בול? זה ירח שבו ירד למבול. מתי המבול התחיל? מר חשבן, יפה מאוד. הוא התחיל, גמר את בית המקדש, שואל את הקדוש ברוך הוא לחנוך, אומר לו, לא, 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 מה פתאום? צריך לחכות עד שנה הבאה בתשרי. למה? ירח היתנים, ירח היתנים. מתי הוא חנך אותו? בזין תשרי נחנך בית המקדש. זין תשרי. שבעה ימים חגגו, עד מתי? עד ערב סוכות. עד ערב סוכות חגגו, אכלו גם ביום כיפור. כולם פחדו לאכול ביום כיפור. הוראת שעה אמר להם, שלמה, אל תדאגו, יצא בת קול ואמרה, הכל בסדר גמור, אין לכם מה לדאוג. כתוב בחז"ל שמביא הבני סוסחור במדרשים שלו, חודש מר חשבן. בא מר חשבן בתלונה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא מגיע לי? לא מגיע לי? בית המקדש שצריך להיות מוכן, למה דחית את שנה הבאה? אמר הקדוש ברוך הוא, אני אשלם לך. מאיפה הוא למד שאפשר לתבוע כזה תביעה? מאיפה הוא למד? מתי נחנך המשכן, מתי נגמר המשכן? בכ"ה בחודש כסלו. מתי הקדוש ברוך הוא אמר לחנוך אותו? בראש חודש ניסן. בא כסלו לקדוש ברוך הוא, מה? היה מוכן, למה לא לחנוך? אמר, אל תדאג, אני אפצה אותך. ומה אני אפצה אותך? חנוכה. חנוכה חשמונאים, בזה הוא פיצה אותו. אם ככה בא חודש מר חשבן, הוא אומר, רגע, ריבונו של עולם, המשכן היה מוכן, פיצית אותו, למה אני לא מקבל פיצוי? אומר המדרש, אני אפצה אותך, הוא לא אומר מה. אומר רבי סוסחור, אני אגיד לך מה הוא פיצה אותו. הוא פיצה אותו שבית המקדש השלישי ייבנה בחודש מר חשבן. כך הוא אומר. נו, אז חיכיתי עד היום, שבעזרת השם יהיה איזה נס ונשמע בחדשות משהו, לא פתחתי חדשות, אבל אמרתי נסתום יהיה משהו, אני כבר אשמע חדשות. שום דבר לא. אמרנו כבר יאללה ויובו, נכנע חודש כיסלב, אבל חודש כיסלב זה היה פיצוי למשכן. ברוך השם, זוכים לחנוכה. רבותיי, אבל יש הבטחה. ההבטחה הזאת נמצאת בספר שנקרא שני לוחות הברית של השלה הקדוש, בפרשת כי תצא, פרשת כי תצא אומרת התורה. לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים והתעלמת מהם. השב תשיבם לאחיך. כך מצווה התורה בפרשת כי תצא. כותב השלה הקדוש פרשת כי תצא. הקדוש ברוך הוא קורא לישראל אחים. הקדוש ברוך הוא קורא לעם ישראל אחים שלי. חוץ מזה שהקדוש ברוך הוא נקרא רע. כשאמר כמו שראה הגמרא מביאה במסכת שבת. הם נקראים אחים. למה שנאמר למען אחי ורעי אדם רנה שלום באח. ותבוא הגאולה כותב השלה הקדוש. וקוים לנו הפסוק והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. מה זה בית יעקב? זה בית המקדש שנקרא בשם בית. ובית יוסף להבה. ולא יהיה יותר נידחים השה שהוא יעקב שנאמר שה פזורה ישראל ויוסף שהוא בחור שור. אומר המגלה עמוקות תראה מה הקדוש ברוך הוא בחר מכל החיות. כי תראה שור, לא תראה שור אחיך וציון נידחים. למה הוא לא כתב לא תראה את החמור ואת הסוס? למה הוא בחר דווקא שור ושה? אומר המגלה, אומר הספר, אומר הספר של הקדוש, אני אגיד לך למה. למה? כי יעקב נקרא בשם שה. למה הוא נקרא בשם שה? שנאמר שה פזורה ישראל. ויוסף הצדיק נקרא בשם שור, שנאמר בחור שורו, הדר לו. אומר הקדוש ברוך הוא, היי, לא תראה את שור אחיך. אם אתה תראה את יוסף הצדיק, כנסת ישראל נקראת השם יוסף. למה היא נקראת בשם יוסף? נוהג כצון יוסף. עם ישראל נקרא שמו של יוסף. ועם ישראל נקרא בשם שה, כמו שכתוב בפסוק, שה פזורה ישראל. אם תראה אותם נידחים, מה זה נידחים? ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, אמרנו בתפילת ראש חודש של שבת, מקבץ נידחי עמו ישראל, אנחנו אומרים כל יום. עם ישראל מפוזר, עם ישראל נרדף, עם ישראל כל הזמן סובל צרות. כי תראה לא תראה את שור אחיך את ציון נידחים, והתעלמת מהם חס וחלילה. השב תשיבם לאחיך. הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדאג, אני אחזיר לאחים שלי, אני אחזיר לעם ישראל את בית המקדש. אומר השלה הקדוש, איפה זה כתוב בהשב תשיבם לאחיך? אומר השלה הקדוש, השב ראשי תיבות, הר שדה בית. שלושת הקירות שעשו האבות הקדושים. אחד קוראים לו הר, השני קוראים לו שדה, והשלישי בית, השב. הקדוש ברוך הוא יחזיר את זה, תשיבם, יבנה את זה מחדש לאחיך, לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, מגיע החודש הזה, חודש כסלו, החודש שבו היה חנוכה בית חשמונאי בימי היוונים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, כמו שביטל מעלינו את גזרות היוונים בחודש הזה, חודש כסלו, ככה הקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו את כל הגזרות הנוראות של הממשלה הרעה והחולה הזאת, ויסיר מעלינו את כל הצרות, ונזכה עוד השתה לבניין הבית השלישי במהרו ביומנו, אומן ואומן.